אפשר גם להתהלל איתו. נכון, ממש כך. אנחנו נעבור לנושא הבא. אולי הדבר הטרגי ביותר בזה שחיילים נהרגים זו העובדה שהם כל כך, כל כך צעירים וכל כך בטרם עת, ושחלומות שהיו להם נגדעו ולא מתממשים. כן, וישנו פרויקט הנצחה מאוד מרגש שמבקש להחיות את החלומות של הנופלים, פרויקט מי שלחם ונשאר לו החלום, כך הוא נקרא. מצטרפים אלינו עכשיו איתי גרנק מיוזמי הפרויקט ומרב עוזיאל, שאחי הסמל ראשון גבי עוזיאל, זכרונו לברכה, נפל בעת פעילות בג'נין בשנת 2003. בוקר טוב לכם. איתי גרנק, בוא תספר לנו קצת על הפרויקט שלכם. בוקר טוב, בוקר הפרויקט טוב. הזה זה השנה השלישית שלו, הוא נקרא בעוז רוחם, זו יוזמה משותפת של משרד החינוך ואגף לתרבות תורנית ועוד מספר גופים, אשכולות וזהות שאני עומד בראשו. המטרה באמת של הפרויקט הזה היא להביא את הדמויות המיוחדות כמו גבי עוזיאל, מייקל לוין, גד עזרא, אהוד דפנה, לקחת דמויות ולקחת את החלומות שלהם ולקחת את הדמויות שהגשימו להם את החלומות, אם זה במקרה הזה פה שמרב נמצאת איתנו, ולהביא את זה לתלמידים. אנחנו הגענו בשבוע האחרון ל-100,000 תלמידים, שהמטרה היא לקחת את השיח של יום הזיכרון ולהכין אותם ליום הזיכרון ממקום ערכי, ממקום של איך הם מגשימים את החלומות שלהם למרות שהם לא מתו, איך הם לומדים מהדמויות האלה, איך הם לומדים לקחת לחיים את ההגשמה העצמית, את הגבורה, ובמקרה של גבי זה באמת היכולת להתגבר, להמשיך הלאה למרות כל המכשולים ולהגיע למקום גבוה בחיים, ואיך התלמידים לוקחים את זה גם אליהם. וזה הפרויקט, והוא כולל בעצם שלושה רבדים. רובד ראשון זה בבתי הספר, זה פעילות חינוכית שאחרי התלמידים מרכיבים דגל ענק של מעשים טובים, ששבוע שעבר השתנו אותו עם שר החינוך. כל ילד רושם את המעשים הטובים, את התכונות, את ההתגברויות שהוא לוקח, אתם אפשר לראות גם על המסך את הדגל, ותולים את זה בבית ספר. הרובד השני זה סיורי מורשת קרב שבתי הספר עורכים, שהיו פתוחים גם לציבור הרחב, סיורי מורשת קרב באותן דמויות. אני רוצה לעצור אותך ולהגיד, אתה דיברת פה, קודם כל, אני חושבת שהדבר המבורך בפרויקט זה שהופכים את הזיכרון למשהו ממשי ולמשהו שיש בו גם ערך מוסף. יש בו ערך מעבר לחיים. ומרב, אנחנו מדברים פה על גבי עוזיאל, שהוא היה אחי, זכרונו לברכה, בהפרש של שנה, אתם בהפרש של שנה אחת. הוא עדיין אחי. כן, נכון, הוא עדיין אחי. ויש ביניכם הפרש של שנה בעצם בסך הכל. ואיך את רואה את אחיך דרך הפרויקט הזה? כלומר, האם זה משקף גם את הזיכרון האישי, את המקום האישי שלך? זה קשה לי להגיד שזה החלום שלו, כי אנחנו לא יודעים מה היה החלום שלו. הוא נהרג חודשיים לפני גיל 20, זה לא משהו שעדיין חולמים. אני חושבת שהחלום שלו באותו רגע היה גולני. החלום שלו היה להיות לוחם, החלום שלו היה, אני חולקת על הפרופסור שדיבר מקודם, החלום שלו היה להיות לוחם בשביל המדינה. אז זה פחות החלום שלו, זה יותר מה שאנחנו לקחנו את זה כדי שבני נוער, כדי שאנשים, כדי שיכירו אותו מתוך... אז בעצם השאלה היא, את אומרת לקחנו את זה, בעצם יש פה התמודדות שלכם עם השכול, נכון? באיזה אופן זה מסייע לך? לקום בבוקר. אני אמרתי תמיד שכשאתה צריך אותך, אז אתה קם, כי צריך אותך. וגם יש משהו בזיכרון שהוא לפעמים נעלם, אנחנו לא נדבר עליו, הוא ייעלם. אז יש את הרצון כל הזמן שיזכרו, שידעו, שיכירו. זה משרת אותנו בלקום בבוקר, בלהמשיך. ובעצם עשיתם סרט במסגרת הפרויקט הזה. נכון. אפשר, בואו נראה קטע ממנו, אוקיי. ומיד נמשיך לדבר. הוא היה סוג של מודל לחיקוי עבורנו. ככה הבנתי בדיוק מה אני רוצה לעשות ולאן אני רוצה להגיע. נראה לי שבאיזשהו מקום זה גם לקח את שנינו לגולני בסופו של דבר. מי שעבדתי איתו הם החבר'ה היחידים שהצליחו באמת לצאת לאנשהו מהפנימיה ולא להיות ילדים סתם שמסתובבים ברחוב. יום אחרי שהוא נהרג, אתה אומר לעצמך, אוקיי, איך חיים, איך ממשיכים? כשישליחו אותך, אתם להמשיך. כן, אז השליחות שלכם בעצם היא לקחת נוער בסיכון ולעזור לו. משהו שאנחנו ככה, את לא רואה את זה ככה. מה שאנחנו ככה למדנו על גבי זכרונו לברכה זה שבעצם הוא נפלט מהרבה מסגרות, הוא התקשה מאוד להשתלב במסגרות, ואז ברגע האחרון גילו שהיה לו פוטנציאל IQ מאוד מאוד גבוה, והוא ככה הצליח בכל זאת להשתלב בזכות צעדים מסוימים שנעשו. גבי לא אהב בית ספר. אני חושבת שהרבה ילדים לא אוהבים בית ספר. רק שהוא ראה את זה שהוא לא אוהב בית ספר. הוא לא ידע לעשות את הדברים בשקט. היה מאוד קולני וקשה לפספס אותו.
אז כשהוא לא אוהב בית ספר, הוא אמר שהוא לא אוהב בית ספר, וצעק את זה. אז כן, הוא עבר בין בית הספר, אבל הוא היה מאוד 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 חכם, והוא, הדבר הכי חשוב לו זה היה להתגייס לצבא ולהמשיך. ובעצם, אתם, מה אתם עושים בפרויקט לזכרו? תראה, כל אחד מאיתנו לקח את זה למקום אחר. אחותי מדברת המון עם אנשים בחו"ל, דיברה עכשיו באוסטרליה, באנגליה. אבא שלי מדבר המון מול חיילים. אני מדברת מול נוער או עובדת עם אחים שכולים. איך באמת היחס לאחים שכולים בחברה? את מרגישה שזה משהו שהוא מקבל את הביטוי המדויק מבחינתך? אני 12 שנה אחות שכולה, וזה פעם ראשונה ש... השנה זה פעם ראשונה שאני רואה ששואלים את השאלה הזאת, זה כבר אומר הרבה. אני חושבת שהיחס... מה היה עד היום? אני חושבת שהיה ההורים השכולים הם עם הכאב, והכאב הוא שלהם, ואנחנו ממשיכים. אני חושבת שאמרתי את זה כבר כמה פעמים, בחברה הישראלית שכול וכאב זה לעצור את החיים. ואני בת 21 הייתי כשאח שלי נהרג, לא יכולה לעצור את החיים, אני אמורה להמשיך. אז התגברתי, כי המשכתי, כי התחתנתי, כי יש לי ילדה. אז כביכול המשכתי, זה הראייה. אבל זה לא עבר. זה לא עובר. אף אחד לא יודע שזה איתי, שבחתונה שלי, הדבר הראשון, היחיד שאני חושבת זה, העיקרי שאני חושבת זה, על מי להסתכל כדי לא להתחיל לבכות, לא על אחותי, לא על איזה... כדי רק לא לבכות, איפה להזכיר, איפה לא להזכיר, איפה... לא למוטט, שבלידה זה, זה הדבר הראשון שחושבים. זה, אז בעצם הפרויקט הזה מסייע גם לך לחיות את הזיכרון ולבטא את הכאב ולהעביר הלאה את הערכים, וגם מסייע לעוד הרבה משפחות שכולות, אז תודה לך. אני חושבת שהדבר המרכזי שאנחנו יכולים לקחת מזה לחיות את הזיכרון, ולא רק במילים ובשירים, שזה גם חשוב, אבל גם ממש לחיות את התכונות, את הרצונות ואת החלומות ואת המעשים של הנופלים. תודה רבה לכם. לקחת את העוצמות של יום הזיכרון לכל השנה. תודה רבה לכם. תודה רבה. מירב, אנחנו מתארים לעצמנו שאת יצאת מפה. להר הרצל. להר הרצל. תודה. שיהיה יום קל. כן. אנחנו איתך. תודה. תודה רבה לכם. אנחנו מיד נהיה כאן עם סיפור של...